בטח שאדם מתקשה, ריבון השם, אדם מתקשה, אולי מתקשה עם עצמו, למה זה ככה? אבל ידעו את כל הסיפור, ידעו את כל הסיפור, ויודעים בדיוק, בדיוק כל אחד ואחד, מסתכלים על כל אחד מאיתנו, ומתפעלים מאיתנו, מכל אחד מתפעלים, שמתחיל מחדש, עם שבוע חדש, אומר ריבון השולם, אני רוצה מחדש להתחיל, מחדש אני מתחיל, מחדש, רצונות חדשים, התבודדות, שורי תורה, תפילות, להיוותר לזולה, ללכת עם מחשבות טובות, עם רצונות טובים, מחדש מתחיל, אני הולך למקווה, אני ארצה קדושה, אני מתחיל מחדש, מחדש. האדם הזה בשמיים, הוא יודע איך מסתכלים עליו, באיזה התפעלות, ריבון השם לבד, זה לבד, אני אתן לו כוחות כאלה נוראים, רק במחשבות, רק מה שהיה רואה את התמונה, אני מקבל כוחות נוראים. לכן העניין של רבנו היה כל פעם מתחיל מחדש. הנקודה הזאת, כמה רבנו דיבר על התחדשות, כל העניין של התבודדות, זה שאדם מתחיל מחדש. התבודדות כולל הרבה דברים, הנקודה המרכזית של התבודדות. ושאדם אחרי התבודדות יוצא עם התחלה מחדש, אני גרוע שיגידו מה שיגידו, אני מתחיל מחדש. שווה, לא שווה, לא משנה לי כל החשבון, אני מתחיל מחדש. לא יודע כמה זמן זה יחזיק מעמד, אני מתחיל מחדש, רצונות חדשים. זה ברסלב, זה רבנו. זו הייתה הכוונה, אם זה הוא יכול לפעול לאדם את כל התיקון שלו. זו הכוונה של רבנו. על זה כל המלחמה, את זה רוצים לגנוב לנו. פה רבנו לא מוותר. לכן הוא רוצה כך שאני אלך עם התבודדות. שכל המי ילך כמה פעם התבודדות. מה התבודדות? מה לדבר להשם? שבסוף תצא עם החלטה, אני מתחיל מחדש, יהיה מה יהיה. מה שיהיה יהיה איתי, לא משנה, אני מתחיל מחדש. לא יודע מה תוצאות, אני מתחיל מחדש. אם זה כל הניצחון, אם זה אתה נותן כוחות בשמיים, לא רואה עליך רחמים.